אני רון פיירמן, והפעם אני רוצה לדבר על המכשיר של חברת וואווי, וואווי, הדגם P9, זהו ה-P9. נתחיל במאפיינים החיצוניים. גודל המסך הוא מסך של 5.2 אינץ' ברזולוציית Full HD, לא 4K, לא מה מטורפים שיש היום, אלא Full HD. Full HD, 1920x1080. מסך LCD, לא AMOLED או Super AMOLED, אבל עדיין מסך שלטעמי, מסך שהוא טוב מאוד ומראה את צבעים בצורה חדה ובצורה ברורה. זה לא בוהק כמו הסופר אמולד של החברות המתחרות, אבל עדיין מכשיר עם מסך טוב. אם נסתכל בצידו העליון יש לנו את המיקרופון, בצידו הימני יש לנו את לחצני עוצמת השמע ואת כפתור ההפעלה. בחלקו התחתון יש לנו ספיקר בודד, שזה קצת מבאס, זה מתחיל לעצבן הספיקרים הבודדים האלה. את המחבר החדש, ה-USB Type-C, וטוב שכך, מיקרופון נוסף, ואת שקע האוזניות. בצידו השמאלי יש לנו את מגירת הסים וכרטיס הזיכרון. הכרטיס הזיכרון שניתן לשים פה, לצערי הרב, הוא תומך עד 128 גיגה-בייט בלבד, לא תומך ב-200 גיגה-בייט החדשים. חיסרון, אבל אוקיי, בוא נחיה איתו. וכאמור, בחלקו העליון יש לנו את המיקרופון. בגב המכשיר יש לנו את חיישן טביעות האצבע, שאני חייב לציין שחיישן טביעות האצבע של וואווי הוא בין הטובים שיש בצ'וק, אם לא הטוב ביותר. עדיין אני שומר את הזכויות לאפל בהגדרת הטוב ביותר, אבל נותן תחרות מדהימה, הרבה יותר טוב מכל חיישנים שאחרים שאני מכיר בשוק, בחברות הקוריאניות, אם לא נזכיר שמות. שאחד היתרונות של החיישן הזה, שמעבר לזה שאחרי שהגדרתם אותו בשנייה הוא נפתח לחיצה, החיישן משמש, כמו בדגמים אחרים, לביצוע פעולות אחרות. לדוגמה, אנחנו יכולים להוריד את הבר העליון בגלילה על החיישן, פשוט מול מה שהוא עושה זה מעלה ומוריד אותו, שזה מאוד נחמד. ואם ניכנס לגלרת התמונות, הוא פשוט מאוד נותן לנו לדפדף בתמונות, עובר אחד אחד, שזה די נחמד ומתרגלים לזה על ידי ההחלקה ימינה ושמאלה. זאת אומרת, מעבר לזה שהוא חיישן טביעות אצבע, הוא גם סוג של פד של עכבר, שזה אופציה נורא נחמדה. הוא מאוד רגיש, בלחיצת כפתור ראיתם בשנייה, הופ, פותח, הגדרה מאוד קלה, עוד פעם, אחד החיישנים הטובים ביותר. מבחינת הגב, בנוסף, יש לנו את השוס של המכשיר הזה, אלו שתי המצלמות של חברת לייקה מגרמניה, חברה מאוד ידועה בתחום הצילום. מבחינת מבנה, אנחנו יכולים לראות שהמצלמות מאחורה שטוחות לחלוטין, אין להם שום בליטה, המכשיר חלק לחלוטין מאחור, והחברה מאוד מתגאה בזה, וזה די יפה מאוד, כי שאר החברות היום המצלמות בולטות, כאן המצלמות שטוחות לחלוטין. שתי המצלמות האחוריות, יש לנו שתיים, הן מצלמות של 12 מגה פיקסל במפתח סמצם של 2.2, כאשר המצלמה הקדמית, מצלמת הסלפי, היא מצלמה של 8 מגה פיקסל במפתח סמצם של 2.4. אני חוזר למצלמות מאחורה, יש שתי מצלמות מאחורה, למעשה שתי המצלמות היא מצלמה, שני החיישנים שיש פה למצלמות, חיישן אחד הוא חיישן לצילום בצבע, וחיישן נוסף של המצלמה הנוספת הוא חיישן לצילום במונוכרום, שחור לבן. החברה אומרת שהחיישן של השחור לבן, יש לו, המונוכרום, יש לו רגישות של ב-200% יותר מהחיישנים הרגילים, מה שאמור להביא לתוצאות צילום בשחור לבן טובות. ואני חייב לציין מהניסיון, הצילום באופציית המונוכרום, בצילומי השחור לבן, יוצאות טובות מאוד. קשה לי להגיד, אני אישית קשה לי להבדיל אם תראו לי תמונה, אם היא צולמה במצלמה עם אופציית המונוכרום
או אם עשיתם פילטר על המצלמה הרגילה ושמתם פילטר של שחור לבן, נראה כאילו הצילום במונוכרום עם המצלמה היהודית נותן תוצאות הרבה יותר מדויקות, הרבה יותר חדות. זה יתרון נפלא למי שרוצה לעשות צילומים בשחור לבן. זה אחד היתרונות של שני המצלמות. אבל היתרון אני חושב הכי גדול של שני המצלמות, שני המצלמות נותנות לנו עומק שדה. זה אומר ששני מצלמות בו זמנית, ופשוט נות, אנחנו יכולים לבחור על מה תשים המצלמה את הפוקוס, ואז לדוגמה אפשר לצלם מישהו והרקע שלו יהיה מטושטש, או הפוך, הדבר הנחמד מזה שהוא שומר את הנתונים האלה בזיכרון שלו, וגם אחרי שצילמתם אתם יכולים להיכנס לתמונה ופשוט עוד לבחור. אם לדוגמה אנחנו ניקח כרגע, ניקח את התמונה שצילמנו, לחיצה על הלחצן היהודי, ופשוט מאוד על ידי משחק אתם יכולים לראות שאנחנו בוחרים כרגע ששניהם יהיו בפוקוס, ועכשיו רק מה שביקשנו. פשוט מאוד אפשר לשחק עם זה גם אחרי שצילמתם ולשמור את התמונה במצב הזה. היתרון של זה הוא שלמי שיש את הדגם של ה-P9 כמוכם, אתם פשוט מאוד יכולים לשלוח לו את התמונה וגם הוא יכול לשחק עם זה, שזה מאוד נחמד. האפשרויות לקבוע את זה, זה אפשרות טובה מאוד. אתם יכולים להגיע לתמונות מאוד מיוחדות ומאוד עם משחקי עומק שדה, כמו במצלמות DSLR המקצועיות, יחד עם המצלמה הזאת, שזה מוציא תוצאות ממש טובות. בכללית המצלמה, גם בצילומי לילה וגם בצילומי יום, היא טובה, אפשר להגיד בין הטובות, אבל לא, אני לא אגיד המבריקה. צילומי לילה עדיין טיפה מתקשה, יש להם מצב של צילום לילה, אבל צריך להחזיק אותו עם חצובה ובמצב קבוע לזמן ארוך, אז יוצאות תוצאות נפלאות, אבל זה לא הקונץ. היא מצלמת טוב במצב לילה, לא הכי טוב. הצילומים במצב יום מוציא תוצאות טובות, חדות, צבעים חיים, אבל לא יודע, השילוב עם לייקה חשבתי שיהיה משהו טיפה יותר, יוצא טוב מאוד, אבל לא יודע, אולי כגודל ציפיות כך גודל אכזבה, כי אמרנו שוואו, יש שיתוף פעולה עם לייקה, שלייקה זה אחד השמות הכי גדולים בצילום. אוקיי, זה טוב, אל תטעו, מוציא תוצאות טובות מאוד, לא יודע, אני ציפיתי ליותר, אבל עדיין יש פה משחקים שזה נחמד. מבחינת המצלמה, עוד טיפה אני ארחיב, אם ניכנס לתוך המצלמה, הם פשוט עוד ניסו לחכות את הממשק של המצלמות של לייקה, גם הם אומרים מבחינת הפונטים לדוגמה שנמצאים, וגם מבחינת אפילו הצליל של הצמצם שמצלם, הם שחזרו את אותו צליל כמו במצלמות לייקה. אם נזיז הצידה נוכל לראות שיש לנו את התפריט עם כל האפשרויות של פנורמי ו-HDR וצילום לילה, מה שציינתי מקודם, אבל מאוד רצוי לעבוד עם חצובה, ומונוכרום כמובן שדיברתי. ואם פשוט מאוד נזיז לצד ימין, יש לנו אפשרויות נוספות של להשתיק אותה, טיימר, לעשות תגיעות GPS וכו'. אפשרות נוספת שיש לנו היא פשוט מאוד הזזה של התפריט מלמטה, פותח לנו את האפשרויות של הצילום, צילום פרו, מה שנקרא, צילום מקצועי. אם ניכנס פשוט מאוד למצלמה ונזיז את התפריט, נפתח לנו את הצילום מקצועי שפשוט מאוד איתו ממש ניתן לשחק בחשיפות, באיזו, בווייט בלנס, המון משחקים מבחינת הפוקוס, המון משחקים. הבעיה היחידה לטעמי זה שהתפריטים נורא קטנים, צריך ממש עם האצבע ממש לדייק, חבל שהם לא עשו את זה טיפה יותר גדולים. מה גם שהתפריט של הפרו באור יום או על מה שאתם מצלמים הוא על רקע שקוף או על רקע תמונה מצולמת, ומאוד קשה, מאוד קשה לראות על מה אתם לוחצים ומה עובדים. יש מקום לשיפור מבחינת המצלמה, אבל כל מצלמה שנותנת לי את האפשרויות האלה לצילומי פרו ולהתעסק עם יותר פרמטרים, אני מאוד אוהב, כי אני מאלה שאוהב לשחק עם הפרמטרים. אז המצלמה נותנת המון אפשרויות, אבל שוב פעם,
הלחצנים טיפה מעצבנים, הם נורא קטנים, צריך ממש למצוא את עצמכם לוחצים ומדייקים. אחד הלחצנים כמובן הוא הלחצן של המצלמה עם העומק שדה, ופשוט מאוד איפה שלוחצים אתם מצלמים, ואחרי זה יכולים לשחק. צריך לזכור להפעיל, לצלם במצב הזה, בשביל אחר כך שתוכלו לשחק עם התמונות, שאתם רק שאין אפשרויות לצילום פה, זה רק הנושא של צילום עם שתי מצלמות ומשחק עם העומק שדה. חיסרון אחד שיש למצלמות האלה, אין למצלמות מייצב אופטי. חבל מאוד שהיום בימינו במכשיר שאתם רוצים לקרוא לו מכשיר ספינת הדגל שלכם, לא הכנסתם את האופציה של מייצב אופטי, בטח ובטח שזה חברת לייקה, שהיינו מצפים למצלמה ברמה הכי גבוהה שיש. אין מייצב אופטי לשתי המצלמות, וממש חבל. זה מורגש בצילומים, בעיקר בצילומי וידאו, ושוב, חבל שאין מייצב אופטי. אז בואו נדבר טיפה על מה שבתוך המכשיר, הקרביים שלו. המכשירים של וואווי מאובזרים במעבדים תוצרת החברה. הם לא משתמשים במעבדים של חברות אחרות כמו מדיאטק הסינית או קוואלקום, מעבדים משלה. כאן יש לנו את הקירין 955, שדרוג של ה-950, ולמעשה זה המעבד הכי מהר שהחברה עד היום הוציאה, ומרגישים את זה. זיכרון המכשיר הוא 3 גיגבייט רם, עם נפח פנימי של 32 גיגבייט, כאשר המעבד הוא מעבד מתומן ליבה שמחולק ל-4 ו-4, זאת אומרת 4 ליבות של 2.5 ו-4 ליבות של 1.8 גיגה הרץ, ביחד נותן לנו את העבודה של 8 ליבות. מאוד מהיר, רואים את זה בתפריטים, הכל רץ מאוד מהר, מגיב, אין יותר מדי תקיעות אם בכלל. מרגישים שיושב פה מעבד שטוב, שעובד בשילוב עם כל הגורמים מסביב, ונותן תוצאה מאוד מאוד חזקה. המכשיר הוא מכשיר דק, מכשיר בעובי 7 מילימטרים, שוקל 144 גרם, והסוללה היא סוללה פנימית לא נשלפת, סוללה של 3000 מיליאמפר. מה שאני אהבתי, כמו בהרבה חברות, יש לנו את האפשרויות לניהול הסוללה ולניהול תצרוכת חשמל של המכשיר, כאשר הם נותנים לנו כמה מצבים שמצבי עבודה מביאים אותנו לסגנונות עבודה שונים, ובהתאם לזה לחסוך סוללה. אחד מהמצבים הוא מצב שנקרא אולטרה, שלמעשה מצב האולטרה מבטל את הכל חוץ מהודעות וטלפוניה, הופך את המסך למונוכרום, וזה מוסיף לכם עוד שעות עבודה נוספות. זה למי שמגיע לקצה של הסוללה, זה מוסיף לו בהחלט עוד כמה דקות עבודה מאוד קריטיות שאפשר להמשיך איתו. מעבר לזה, סוללה של 3000 מיליאמפר עם המעבד ועם הניהול צריכת זרם נותן פה עבודה די טובה. אתם גומרים את יום העבודה, לא מגיעים עם הלשון בחוץ, אתם מגיעים אמנם לא באחוזים גבוהים, אבל עדיין נותן לכם לסיים יום עבודה. הטעינה שלו היא טעינה ב-45 דקות, אתם יכולים להגיע לטעינה של כמעט 50%, שזה די הסטנדרטים שיש היום, שמתחילים להתרגל לכך שזה קל ונוח. אז כך שבעוד פעם 45 דקות, 50% מהטעינה אתם מקבלים למכשיר, שזה דבר מאוד נחמד. עוד דבר נחמד מבחינת תצרוכת החשמל, יש אפשרות לקבוע פה שינוי רזולוציה של המסך שלא ראיתי במכשירים אחרים. פשוט מאוד מורידים את המכשיר מ-Full HD ל-HD בלבד, ואז התצרוכת זרם יותר נמוכה, ואתם מחזיקים מעמד בעבודה לזמן ארוך יותר. מי שלא מפריע לו יכול לעבוד ככה, ובאמת מקבל חיי סוללה הרבה יותר ארוכים. חיסרון נוסף שמצאתי במכשיר זה מבחינת הוידאו של המכשיר אינו מצלם ב-4K. היום מכשיר דגל שאתם רוצים לשווק בשוק ולהכניס לתוכו מצלמת וידאו שלא מצלמת ב-4K זה חיסרון. לא אחד החיסרונות הכי קריטיים שבגללם אני אגיד לא קונה את המכשיר, כי הרבה פעמים אני מעדיף לא לצלם ב-4K, כי זה תופס נפחים גדולים וקשה מאוד להעביר את זה הלאה, אבל עדיין הייתי רוצה את האופציה שיהיה לי צילום 4K
במכשיר, כי בכל זאת למכשיר הדגל, ושילמתי ואני רוצה לקבל את המקסימום שיש היום. מערכת ההפעלה היא מערכת המרשמלו אנדרואיד 6, שזה כבר דבר טוב, ועליו החברה מעמיסה את הממשק שלה, את ה-eMotion UI 4.1, הגרסה החדשה. זו גרסה שלדוגמה בין שאר הדברים לא נותנת לכם את מגירת האפליקציות, צריך להתרגל לעבוד עם זה. אני לא מבין למה היום במערכת הפעלה מרשמלו, שהיא די מגיעה למצב של שלמות עבודה, חייבים היום להעמיס את הממשק המקורי של היצרן. אני לא יודע אם הוא מעמיס או לא, מעט את המכשיר, צריכת זרם או לא. היום אני גם משתמש בכלל בלאונצ'רים, אז כך שזה לא פחות מעניין אותי. אבל היום באנדרואיד, אנדרואיד 6, אם אנחנו רוצים מה שנקרא גרסה נקייה, אל תביאו לי ממשקים ואל תביאו לי תוספות. הלוואי וכולם היו היום מוציאים את הממשקים שלהם ושמים את הגרסה של האנדרואיד. היא מספקת מעל ומעבר, אני לא צריך את כל הטריקים והשטיקים שיש בממשקים, אבל וואו, היא עדיין ממשיכה בגרסאות שלה לשים את את הממשק שלה. בסדר, הוא למלם, לא מזיק, לא מועיל, אני לא אוהב אותם, גם ככה, אם אני רוצה אני שם לאונצ'ר משלי. מבחינת סאונד כבר הערתי, יש לו ספיקר אחד למטה, לא פאר היצירה, מאוד קשה במכשיר של 7 מילימטרים לשים פה בסים ואני לא מצפה, בווליום גבוה הוא מעט צורמני, אני אוהב את הרמקולים בחזית שיש, כמו הנקסוס 6P, שוואו היא יצרה, זאת אומרת אם היא רוצה היא יודעת לייצר. כל הספיקרים שלמטה אני נגדם, אל תצפו, זה לא כזה להיט, בטח שהוא לא סטריאופוני ועוד מלמטה, אבל זה מה שיש לנו. המכשיר מגיע בשני צבעים, באנגלית זה נשמע יותר טוב, בטיטניום גריי ובלבן, פה אני אתרגם לכם, בווייט סרמיק, לא אתרגם לכם, אנגלית נשמע מפוצץ יותר. שני צבעים, הקיצר לבן ואפור, זה האפור מאוד נחמד, השילוב של הראש השחור והגב האפור הוא שילוב שאני מאוד אהבתי. אז לסיכום, וואוי P9, מכשיר שבהשקה שלו משיקו אותו ב-2599 שקלים, 2600 שקל. מכשיר שבאמת נותן תחרות לכל המכשירי דגל שקיימים היום בשוק, בכמעט 1,000 שקל פחות ממחירי ההשקה. בסדר, אוקיי, בואו לא נהיה קטנונים. יש סיבות שזה טיפה יותר זול. אחד מהם, המסך הוא לא 4K, המסך תצוגה, ואני יכול לחיות עם זה. אני לא רואה סיבה במכשירים בגודל הזה שצריך 4K. יודעים מה? גם במכשירים הגדולים יותר אני לא רואה סיבה שצריך 4K. תוסיפו על זה שווידאו שמצולם פה אין לו 4K. בסדר, אוקיי, חיסרון, אבל אפשר לחיות איתו. מעבר לזה מקבלים מכשיר מאוד מהיר, סוס עבודה, רץ וחלק. אני חייב לציין, רואים את זה במכשירים האחרונים של וואוי, כולל במכשיר ב-P9. וואוי יודעת לבנות מכשירים, הבנייה שלהם, בנייה למופת, ממש. קשה לי להגיד, כואב לי הלב להגיד חברה סינית, אבל ברמה של כל המתחרות שלה, אם לא חלק מהמפעילו יותר, מבחינת הגימור ומבחינת הבנייה ואיכות חומרים והעיצוב, וואוי באמת עושים עבודה נפלאה. אני מאוד אוהב את חיישן טביעת האצבע, הלוואי כולם יעתיקו אותו. נושא של שתי המצלמות מאחור עם לייקה, כנראה הציפיות שלי היו מאוד בשמיים בגלל השם הזה, השם המפוצץ לייקה. זה נותן תוצאות ממש טובות מאוד, לא הכי טובות שיש בשוק, אבל אני לא רוצה להגיד גימיק נחמד, אבל בכל זאת שתי המצלמות זה משהו שמתחילים להתרגל ומתחילים להשתמש, ובכל זאת זה לייקה, זה לא מצלמות זבל, אז כך שאני מאוד אהבתי את זה. סך הכל המכשיר באמת נותן תמורה מלאה ומעבר למה שאתם משלמים. אז זהו הוואוי P9, אני הייתי רון פיירמן, עד לסקירה הבאה, תהנו.